בוא נגיד שלום לאמיר אוחנה מהליכוד, שלום. שלום, עיגול כתום גם לך. עיגול כתום גם לך, אני... זה היה מבריק, אני חייב להגיד. תודה, תודה רבה. איך פוסטר, באמת, איך פוסטר, מצליח לשכנע חצי מהציבור, רבע מהציבור, שליש מהציבור, לא ברור מה גודל המחנה הזה, אבל הוא לא ספק לא הרוב, כי הרוב נמצא בצד השני, איך כל כך הרבה אנשים בישראל משתכנעים, באמת, מכלום, בחזקת כלום, אני לא מצליח להבין, תסבירי את הרציונל. אני חושב שבערך בשלושת רבעי הדרך אתה הסברת את זה, זה יותר שנאה לצד השני מאשר אהבה. אני לא חושב שאנשים מעריכים, או בכל אופן לא אנשים רבים כמו אלה שמצביעים לו, מעריכים אותו, מוקירים אותו, נושאים אותו, אלא הם מסיבות כאלה ואחרות, חלקן קשורות בבורות, פשוט שונאים את המחנה השני, חלקן ברגשי עליונות ובדברים שיפים. אגב, אני לא יודע אם מותר להמליץ כאן על ספר, אבל הספר ישראל השנייה של אבישי בן חיים נותן הסברים מאוד עמוקים לתופעה הזאת, וזה לא הכל אשכנזים מזרחיים, אלא זה הרבה יותר עמוק. ולצערי אנחנו חיים את זה. אני רואה את השנאה ששוטפת את הרחובות, שטפה את הרחובות בשנתיים, שלוש האחרונות, ואני חושב שיש הזדמנות, שי, יש הזדמנות לעשות את הדבר הזה סוף. לא אגיד שלגמרי לא תהיה שנאה בארץ, אבל אני חושב שלפחות את הסיפור הזה של התרללת של מערכות בחירות אחת על גבי השנייה, יש הזדמנות לעשות לזה סוף. אז אם ביום שלישי, כן, אנחנו שוב מגיעים לווריאציה על טקו, טקו זה דבר מורכב, אבל איזשהו טקו, מה, נכנסים שוב לסחרור של 6 ו-7 ו-8, והאם, כפי שרומזים לנו הרבה מאוד חברים, בעיקר בקבוצת גדעון סער, הליכוד יעבור מפץ גדול וכל הקלפים יתרפו. לא, זה משאלת לב שגדעון סער מלווה אותה כבר, אני חושב, שנתיים, כן? מאז שהליכוד עבר לאופוזיציה, אז אמרו לנו, הליכוד יתפרק, הסכינים ישלפו, נתניהו יודח, ובכלל, אם לא הליכוד, אז החרדים יעברו אלינו וכו'. אנחנו עמדנו איתן באופוזיציה שנה וחצי, הסכינים לא נשלפו. יותר מזה אני אגיד לך, אם כבר היו מעברים, זה היה מהצד השני אלינו, שיקלי סילמן וכו', ולא מאיתנו החוצה, אני חושב שמגיע על כך מילה טובה לכל אחת ואחד מחברי האופוזיציה. אבל אתה יודע, אני מסתכל על האפשרויות, דיברת על האפשרויות, יש באמת אפשרות של טקו, ויש גם אפשרות נוספת של רוב שהם ישיגו, שיאיר לפיד ישיג. וזה אומר ממשלה שלא רק נתמכת על התנועה האסלאמית, דבר מסוכן לכשעצמו, אלא גם על איימן עודה ואחמד טיבי ועופר כסיף ועאידה תומא סלימאן, שאתמול כמובן שיבחה את השהידים, המחבלים הנתעבים שניסו לרצוח חברת כנסת בכנסת ישראל, ולצערי הרב היא גם זוכה לתמיכה, שזה אומר שזה מבטא עמדה שקיימת במדינת ישראל, בקרב ערביי ישראל, וזאת הקואליציה שיאיר לפיד, העיגול הכתום, מבקש להקים, לא רק יעלה בידו. את זה אנחנו יכולים למנוע, לא אני, אנחנו אזרחי ישראל יכולים למנוע, אם נצא ונצביע. כי התרחיש היותר סביר בעיניי הוא ממשלה שלנו, ממשלה לאומית ימנית של 61 מנדטים, אולי אפילו יותר מ-61 מנדטים, שמבטיחה לך דבר אחד, יציבות לארבע שנים. זה... בוודאי שיהיו קשיים, בוודאי שיהיו חיכוכים. תמיד יש, כי זה מפלגות. מפלגות יש להם דעות שונות ושמדות שונות. אבל, ארבע שנים של יציבות. את זה יאיר לפיד לא יכול להבטיח, משום שגם אם הוא יקים את הממשלה הנוראית שדיברתי עליה, תוך חודש, חודשיים זה מתפרק. הרי כל האתגרים שהתמודדה את הממשלה הזו יהיו ביתר סט בממשלה הבאה. אז העסק לא יחזיק מעמד. לכן מי שרוצה לשים סוף לתרללת, זה עכשיו להצביע ליכוד, מחל נתניהו. לא, אנחנו לא נעשה את הבחירות. סליחה, להצביע נכון. להצביע חשוב, אנחנו קוראים מכאן לכולם לצאת ולהצביע. בוא נדבר על מה שקורה בתוך הגוש. בן גביר נוסק למספרים שאני חושב שהוא בעצמו לא דמיין, אפילו בחלומות הכי ורודים שלו. הליכוד שהיה כבר 35, 6, אפילו ראיתי סקר עם 37, מתקרב ל-30 הנמוך, יש אפילו שמדברים על מישהו, על מספרים שהם ב-20 הגבוה, מה קורה שם? קודם כל אתה צודק וזה מאוד מדאיג, אני אגיד לך למה זה מדאיג. כולם אומרים זה הגוש, הגוש, הגוש. לא נכון, זה לא רק הגוש, זה גם הגוש, אבל אם הליכוד תהיה המפלגה, אני לא אגיד לא הגדולה ביותר, אבל דומה בגודל שלה ליש עתיד, וכמו שאמרת בצדק, זה מתקרב, כי אנחנו יורדים ויש עתיד עולה, אז אנחנו עלולים לראות שהמלאכה של הטלת הממשלה תוטל על יאיר לפיד. ולו יעלה בידו, לו יצויר שיעלה בידו. אבל בן גביר אוחד מנדטים מהליכוד. נכון, נכון. מה הליכוד עושה לא נכון
שגורם לציבור לומר, רגע, אני מעדיף בן גביר. אני חושב שיש לא מעט ספינים שמסתובבים באוויר, אולי זה המקום להפריך אותם, שלחלקם כנראה אחראית לפחות סביבתו של בן גביר ושל סמוטריץ', ספין אחד זה הליכוד ילך עם גנץ, ואנחנו אומרים בצורה הכי מפורשת, לא הולכים עם גנץ, גנץ איש שמאל, הקואליציה שלנו היא קואליציה ימנית, קואליציה לאומית, אם הציבור יצא להצביע ויהיו לנו מספיק קולות כדי להקים אותה. זה אחד, ספין נוסף, הליכוד ילך לרעם, שקר וכזב, אמרנו, עשינו מתחת לכל במה את כל מה שאפשר, מרכז הליכוד העביר החלטה פה אחד. בוא נשאל בבירור, אם יש אפשרות לייצר ממשלה שנתמכת, מסתייעת בכל קונסטלציה כזאת או אחרת על רעם, ולמנוע בחירות שש, אבל עדיין ממשלה של הליכוד, התשובה היא לא. לא תלכו על זה? התשובה היא לא. גם במחיר של בחירות. סימן קריאה. גם במחיר של בחירות והחזרת המדינה שוב לדבר לא הזה. לא נאפשר קואליציה נוספת, בטח לא איתנו, כן? יאיר לפיד רוצה לעשות את זה, אבל קואליציה איתנו לא נאפשר קואליציה שנתמכת על תומכי הטרור הללו. ותסריט שאימנו רבים חוששים בתוך המחנה. גנץ. שמר נתניהו יגיד למר בן גביר, תקשיב, אני מעדיף את גנץ בעצם כשאני חושב על זה. אז קודם כל, להבדיל מהתנועות הדיקטטוריות, הידועות, אצלנו בליכוד יש דמוקרטיה. אנחנו תנועה דמוקרטית, אנחנו נבחרים בפריימריז. אני אומר את זה גם בשם ראש התנועה וגם בשם חברי התנועה שיש להם משקל. אנחנו רוצים קואליציה ימנית, ממשלה לאומית. אני חושב שזה הדרך היחידה ליציבות, דרך אגב, משום שקואליציה עם גנץ ובהכרח גם עם גדעון סער, שגם נמצא שם, זה מתכון לסכינים וחוסר יציבות, וזה יתפרק תוך זמן קצר. אנחנו לא הולכים לשם, אני אגיד לך יותר מזה. אם אנחנו נראה רפורמות ותיקונים במערכת המשפט, והם נדרשים מעין כמותם, אני חושב שמעולם לא נדרשו רפורמות ותיקונים כמו היום. מי השותף לזה? בני גנץ שאמר בקולו שלו, אני שמעתי את זה ומיד הזמנתי אותו לאימות, הוא עדיין לא נעתר להצעה. אנחנו מקבלים, הוא אומר, בני גנץ, אנחנו מקבלים את העליונות של מערכת המשפט, על פני המערכות האחרות, איזו בורות, המערכות הדמוקרטיות, הכנסת והממשלה, עליונות, איפה איזונים ובלמים, איפה מונטסקייה שדיבר על הפרדת רשויות, לא, עליונות, עליונות, כלומר מותר להם לדרוס ברגל גסה את הרשויות האחרות, זה היום ונורא, וזה לא שותף קואליציוני אפשרי שלנו. מר סער ומר אלקין, ונקרא איזה פורשי הליכוד, אתה רואה תסריט שבו אם וכאשר הם חוזרים לאיזשהו הרכב קואליציוני ומשלבים שורות ידיים איתכם? לא, ממש כפי שאני לא רואה. הם מסכימים, הם אוכלים על כבודם ועל שנאתם ורוצים לחזור. אוכלים על כבודם, הם אלה שתקעו את הסכינים. אני לא רואה אותם שותפים בשום פנים. לא שר, לא אלקין, לא בשום פנים ואופן. יש מחיר להחלטות שלך בחיים הפוליטיים. הם החליטו את ההחלטה שלהם. המחיר של ההחלטה הזו, שהם מוקעים בעיניי לעולם, לפחות מבחינתי, ממחנה הימין, בוודאי מהליכוד, ולא יוכלו להשתתף בקואליציות שלנו. אני אגיד לך גם למה. אתה יודע, הילד שקד, סליחה שאני מזכיר אותה, אבל בכל זאת, אומרת, הלב שלי בימין. אני מניח שגם גדעון סער וגם אלקין יחתמו על הביטוי הזה. גדעון סער אומר שהוא הימין אמיתי, ואתה בכלל לא ימין, אתה ביביסט. ימין אמיתי לא מקים ממשלה ונותן לתמר זנדברג וניצן הורוביץ ווליד טהא ויאיר גולן ועוד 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 ומנסור עבאס וכולי עמדות ממשלתיות, עמדות קואליציוניות. זה לא מעשה ימני, זה לא אנשי ימין. גם אם יאמרו מבוקר עד לילה, אני איש ימין מכף רגל ועד ראש. לא מעניין אותי הדעות שלך, מעניין אותי המעשים שלך. והממשלה הזו שקמה, הממשלה רעה לימין, בעזרת השם אחרי הראשון ל-11 זה יתוקן. אני חייב לסיים, כמה שעות אתה ישן בלילה בשבוע? אני משתדל לישון 5-6 שעות בלילה. לא תמיד זה מסתייע. חורש את המדינה היא צפון, הדרום, המזרח, מערב. בדרך כלל אני מסיח. אגב, זה עניין של בריאות, אתה יודע, אי אפשר להחזיק זמן רב מדי בלי שינה. אבל אני באמת חושב שאשן הרבה יותר טוב עם מידע שאנשים יצאו להצביע. אני לא אומר מה, אבל יצאו להצביע. זה בידינו, זה תלוי בנו. כולם, לא משנה למי תצביעו, רק צאו להצביע. זה חשוב מאוד. אמיר אוחנה, הליכוד, תודה, תודה רבה, יקירי, ובהצלחה. תודה, שי.